גפן הפך תוך זמן קצר לגיבור גדול של בני דור ה-LTV בישראל. הוא ידע ליצור להיטים וידע להציע רצף של פרובוקציות מיניות ופוליטיות. ברוק הישראלי החדש הוא היה הכוכב הנכון ברגע הנכון. הגיע אביב גפן, שזה פעם ממה שהיה אומן שהיה בגיל של אותם אנשים שקונים בתפקידים, וזה גם דבר שלא היה בחיים פה, כי כולם יגידו להקלסטית השתתרו ובגיל 26 התחילו קריירות. שהחל בשנות ה-80 כאירוע עממי, הפך בתחילת שנות ה-90 לבמה המרכזית של הרוק הישראלי.